וברשותכם אני רוצה לפנות לראש הממשלה נתניהו. ראש הממשלה נתניהו, אנחנו שנינו פטריוטים ועכשיו מתמודדים אחד מול השני. אני מבקש ואני דורש כי ישנו מעשה אחד שחייב להיות אסור בתכלית האיסור. הפגיעה בקוד החשאיות הביטחונית וההתרברבות בפעילות הסודית של צה"ל עלולה לסכן את חיילי צה"ל. השימוש בקודש הקודשים הביטחוני החשאי שלנו לצורכי קמפיין הוא חציית קו אדום שחייבת להסתיים מיד.